בוקר טוב, יום חדש, בלוג חדש. אני כרגיל חפפתי אתמול והלכתי לישון מזה בלילה. לא לגעת בחשמל, אז כרגיל השיער שלי נראה כאילו משהו רע עבר עליו, אבל אפילו לא הסתרקתי, פשוט חפפתי והלכתי לישון. אנחנו ביום רביעי, 29 באפריל, 6 בבוקר, בוקר טוב. היום אני התעוררתי לילדים, זה נראה כאילו מהבלוג האחרון אני חושבת שרק אני מתעוררת לילדים, אבל זה לא ככה בכלל. בימים האחרונים קוסטה התעורר. אפילו יותר מהימיים האחרונים הוא התעורר אליהם, אבל מסכן הוא רוצה כבר לישון, שיגעתי אותו. אני כאילו גם ישנה מאוחר וגם דופקת לו שנץ באמצע היום, אז אמרתי טוב יאללה היום אני אתעורר, אני אלך לילדים. אז בינתיים שניהם פה, לויקי כבר אכל את הבקבוק שלו, החלפתי לו עכשיו טיטול, את זה חסכתי מכם, וזה אנחנו עכשיו פה מסתלבטים בינתיים. לוי, אבל מה אמרנו? אם אתה רוצה משהו אתה צריך לבקש, אתה לא צריך לבכות, נכון? נכון? נכון, לא צריך לבכות. נראה לי הוא מצא את ה... הוא מצא את הקש... אאו! הוא מצא את הקש, ונעמי לקחה לו את הבקבוק, את הכוס, ובגלל זה הוא התעצבן קצת. כן, נעמי? לא? לא בגלל זה? יאללה, תביאו לי את זה, זה מסוכן ככה, תביאו לי אחד. לקחתי את הקש, תביא לי את הכוס. זהו, לקחתי את זה, פחות עניין לחיכוכים. אצלם עכשיו כל דבר זה עילה. עילה לוויכוח. דרך אגב, אני לא יודעת למה זה דלוק, זה פשוט לוי לחץ פה על כפתורים, בגלל זה הטלוויזיה הזאת דלוקה. למה אתם יושבים בצד שלי, בבקשה? למה אתם יושבים פה? טוב, אז אני הולכת לתפוס את המקום של נעמי. לא! אז אני הולכת. זהו? בקיצור, זהו, זה ה... כך. זה כך. הנה, כשהוא רוצה שניקח משהו, אז הוא בא ועושה כך. גם אני רוצה לראות. בקיצור, זה הבוקר שלנו בינתיים, עד כה, כך. הנה טוב, הוא מביא, כשהוא רוצה להביא משהו, הוא אומר כך. כן, זהו, זה הבוקר שלנו, אנחנו ננסה להתעורר קצת יותר, להתאפס על עצמנו. ואו שניפגש בארוחת בוקר, או שאנחנו ניפגש תכף כשיהיה לי שוב פעם כוח להרים את המצלמה. 7:30 בבוקר, זה הזמן לאכול, היום אנחנו... היום אנחנו... הנה, אני שמה לך. היום אנחנו בפשוט, לא עושים שום דבר פנסי. אתמול את האמת אכלנו שקשוקה מדבוכה שהכנתי ולא צילמתי לכם כי אני גאון. לוי מקבל ככה קורנפלקס כי הוא עדיין קטן והוא לא יודע לאכול כמו נעמי הבוגרת שיודעת לאכול עם כף ועם חלב. בואי תשבי אבל על הטוסיק. אבל אני גם קורנפלקס. את רוצה את הקורנפלקס השוקולד? גם את זה. לא, בואי נחליט. את זה או את זה? אנחנו בבית חזק בעניין של מיקסים של קורנפלקס, אז יש לנו גם קורנפלקס כזה, ושיהיה לנו בתיאבון. ואוכלים בתיאבון. לא אוכלים. אז בזמן הזה שהם אוכלים ארוחת בוקר, אני הולכת להתמודד עם הדבר הזה. אני ליטרלי יום אחד לא שמתי כלים, אוקיי? כאילו... כי זה מה שקורה שכולם בבית וכולם אוכלים כל היום. והסיבה לכך, וואי, השיער שלי זה פשוט... הסיבה לכך שאני עושה את זה בזמן שהם אוכלים זה כי לוי מאוד אוהב לעשות לי אינספקציה. אני קוראת לו הרבנות הראשית לבית הזה, כי כל פעם שאני פותחת את המדיח הוא פשוט בא ומתחיל לטפס עליו ולבדוק ולשבת עליו. אז עכשיו כשהוא פה קשור ליטרלי קשור בכיסא, אז אני יכולה עכשיו לשים זריז כלים, אז זה מה שאני אעשה בזמן שהם אוכלים. עדיין לא שטפתי פנים אחרי כל הקרמים של הלילה, אז אם אני נראית אקסטרה שומנית, זה כל הקרמים ששמתי. עכשיו כששמתי כלים, אז נזכרתי בקטע הזה שפעם לי לא היה מייבש, ולאליס החברה שלי לא היה לה מדיח, וכל פעם כשהיינו מדברות, כאילו זה מאוד דרמטי, כשהיינו מדברות, כל פעם הייתי מנסה לשכנע אותה לקנות מדיח, אמרתי לה, תקשיבי, זה ישנה לך את החיים, את לא מבינה, כאילו וואי, אני... וזה באמת ככה, אני אישית,
זה פשוט... אני לא אוכל בלי מדיח, כאילו באמת, זה בשבילי להיות בלי מדיח, זה... אני שונאת לשטוף ידיים, לשטוף כלים, וזה פשוט סיוט בשבילי, וכשאני וקוסטה עברנו לחיות ביחד, עוד בבית הקודם, אז בהתחלה לא היה לנו מדיח, וזה היה יוצר עניין שכל יום, כאילו מישהו אחד מאיתנו, היינו עוד מתווכחים מי יעשה את זה, היינו שוטפים כלים איזה 40 דקות ביום, וזה גורם לנו אשכרה לחיכוכים במערכת יחסים שלנו, כי כל פעם סיים, בסדר. כי אף אחד מאיתנו לא אוהב לעשות את זה, וכל פעם היה צריך לעשות את זה כי הכלים היו מלאים. הנה, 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 הקנאי, קנאי, הנה, אני באה לקחת לך, שנייה, אני אקח אותו גם, בסדר? לא הבנתי איך אכלת קורפלקס בלי חלב וכולך במים. למה אתה דוחף אותה, לוי? הנה, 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 רגל אחת, נעמי, רגל אחת, לוי. זהו, זהו, הכל בסדר. בקיצור, אז לא היה לנו הרבה מקום שם גם במטבח, אז מה שעשינו, פשוט קנינו מדיח קטן, כאילו של קומה אחת, והוא עבד אצלנו שעות נוספות, כאילו הוא היה המכשיר שעבד הכי הרבה זמן אצלנו במהלך היום בבית, כאילו אני לא אוכל בלי מדיח, באמת. ואליסה כל פעם הייתה אומרת, תקשיבי, את חייבת לקנות מייבש, אחת חיה בלי מייבש, כאילו אני לא מבינה אותך, איך את מייבשת את הבגדים, אני כזה, כאילו מה הבעיה, אני פשוט לוקחת את הבגדים אחרי שהם התקבסו, ואני תולה אותם, כאילו מה הבעיה, לא הבנתי את העניין. והיא כזה, לא, אני לא מבינה אותך, את יכולה, אני לא יכולה לחיות בלי מייבש. בקיצור, מפה לשם, אחרי איזושהי תקופה, אליסה קנתה מדיח, ואני לא קניתי מייבש, אבל להורים שלי היה מייבש. הוא מפרק לי. הכל בסדר. להורים שלי היה מייבש, הם פשוט לא השתמשו בו, אז גם הילדים היו קטנים, לא זוכר, נראה לי נעמי הייתה קטנה, כן, זה היה בתקופה של נעמי. והם אמרו לי, טוב, אם את צריכה, אז תקחי, זה סתם מייבש ישן כזה, אני בטוחה שראיתם אותו מפה לשם לפעמים בבלוגים שלי. בקיצור, קרה מצב שעכשיו אני לא יכולה לחיות בלי מייבש, והיא לא יכולה לחיות בלי מדיח. עכשיו, מה שמבאס זה שאצלנו המטבח הזה הוא בנוי, כאילו, הוא ישן, הוא לא ממש מודרני. אז כל הגדלים, כאילו, של הדברים הם יחסית קטנים, אז נגיד המדיח שמתאים פה אצלנו זה מדיח צר, כאילו, זה לא מדיח, הוא מדיח שתי קומות, אבל הוא מדיח שהוא צר, הוא לא רחב כזה, וזה משגע אותי, כאילו, ואין לי מקום לשים מדיח, כאילו, רחב. נשבעת לכם, הייתי מעיפה את המדיח הזו או מוכרת אותו, והייתי קונה אחד רחב וגדול. מבחינתי לקנות גם תעשייתי. תקשיבו, אני כאילו, אני לא בקטע של לשטוף כלים. אבל זה המדיח שיש, וגם עליו אני אומרת תודה. אבל מה שמבאס זה שנגיד, לא נכנס בו זמנית גם כלים וגם נגיד כלים גדולים, כמו למשל סירים ומחבטות גדולות. כאילו עכשיו שמתי נגלה של כוסות, כאילו של הדברים שלנו של עובר ושב, כוסות, צלחות, סכום וכאלה, ועכשיו זה יסתיים, ואז אני צריכה לשים נגלה נוספת, או אפילו עוד שתי נגלות של כלים גדולים. עכשיו, קחו בחשבון שאני ממש ממש לא אוהבת לשטוף כלים, אז בשבילי עכשיו לעמוד ולשטוף כלים, כאילו רק בשביל הסירים הגדולים האלה זה סיוט. בקיצור, אז לא יודעת מה אני אעשה, אולי חלק אני אשים, וחלק אני אשטוף ביד, אבל זה הסיפור שלי על... שנאת שטיפת הכלים ש... שטיפת הכלים. שאני עושה. טוב, אתה עומד מאוד מסוכן. את שם אחריה לי, יאללה, שלום. זהו, נגמר, נגמר. נגמר. השעה 8 בבוקר. 8 בבוקר. קוסטה עדיין ישן, אבל ניתן לו. ודרך אגב, שכחתי להגיד, יום עצמאות שמח! תסלחו לי שלא אמרתי את זה בתחילת הבלוג, פשוט היה 6 בבוקר, אז אני לא הייתי, אני בשעות האלה, עכשיו שתיתי קצת קפה, אז אני כזה חוזרת לחיים, ואז אמרתי, וואי, לא אמרתי לכם, יום העצמאות שמח, למרות שבטח זה לא עולה ביום העצמאות, אבל אני מצלמת את זה ביום העצמאות, אז יום עצמאות שמח! אבל מה שכן אני רוצה להגיד לכם זה שכל הסמיכות הזאת ליום הזיכרון ויום השואה זה לא עושה לי טוב. פעם כשהייתי יותר צעירה הייתי צופה בכל מיני סרטי שואה ודברים כאלה כאילו כדי לזכור את היום, וגם אז זה היה מאוד מאוד כאילו קשה לי מנטלית. אני מאוד כאילו רגישה לדברים האלה ומאוד מאוד קשה לי כאילו במיוחד עם יום השואה ויום הזיכרון. מה קרה? אתה שבע, הטיטול שלך נקי, למה אתה בוכה? בקיצור, אז לא יודעת, בכלל ביומיים האחרונים שהיו לפני היום העצמאות, פשוט הייתי כזה, הייתי בדוזד אוף כזה, פשוט קודם כל לא צפיתי בשום סרט שואה הפעם, אני חושבת שזה
במיוחד יתחזק עכשיו כאילו כשאני אימא, אני לא יכולה לראות דברים כאלה. בקיצור, מה שאני אימא, אני מאוד מאוד קשה לי עם הסרטים האלה, במיוחד כאילו כשאחרי שאני הייתי אימא, אני חושבת שמאז שנעמי נולדה אפשר לספור על 5 אצבעות את כמות הסרטים שראיתי שקשורים בנושא, אני לא יכולה, זה מכניס אותי לדאון כבד ואני יכולה ממש לבכות וכאילו זה לא בשבילי הדברים האלה. אז מה שקרה ביומיים האחרונים זה שפשוט חזרתי להיות תינוק. אתמול קולסה התעורר והוא היה איתם בבוקר, אני התעוררתי מאוחר ואז ישנתי שנץ. אז לא יודעת, ממש הייתי כל היום עייפה. מה קרה? לא, היום, את האמת התחילה מאתמול. מאתמול הוא ככה. לא יודעת מה יש לו, באמת. מה יש לך? אנחנו צריכים להחליף את הדבר הזה. את הדבר הרטוב הזה אנחנו צריכים להחליף. ממש שמזכיר לי שלא רק את זה אנחנו צריכים להחליף, אנחנו גם צריכים, נצטרך לשנות לו את כל הארון חורף קיץ. יותר נכון, זה אפילו לא חורף קיץ, זה יותר לייב בגדים, נגיד זה. הדבר הזה, אתם אומרים שזה קצר לו בשרבול, זה של 9 חודשים, הוא כבר בן שנה ו4. אז אני חייבת להעיף את כל הבגדים הקטנים ולהוציא את הבגדים היותר גדולים שלו. אז אני מקווה שאני אצליח לעשות את זה היום, אולי כבר מחר, לא יודעת, אבל זה משהו שאני ממש ממש חייבת לעשות. טוב, אז אנחנו הרבה יותר מאוחר ביום, אני, כפי שאתם יכולים לראות, קצת התארגנתי, ולוי בדיוק התעורר משנת הצהריים שלו, וזה זמן לארוחת צהריים. ולמרות שהיום זה יום העצמאות, אנחנו לא עושים על האש, כי אין לנו מנגל, אבל גם אכלנו יותר מדי בשר בזמן האחרון, אז אמרתי היום אנחנו נלך על משהו טבעוני. אז אני הולכת להכין זוקיני, ושמתי בתוך המים בבוקר, ואתם יכולים לראות, פשוט בוטנים. וזה לא בוטנים, זה קשיו? זה קשיו, נכון? כן, זה קשיו. כן, זה קשיו. ואני הולכת לטחון אותו עם שום, עם כל מיני דברים כאלה. לרוב יש לי כזה כמו אנטי פסטי שאני קונה, אבל אין לי אותו כרגע. אז אני הולכת ממש לעשות כזה, פשוט ממה שיש בבית, אין לי מושג. ומהזוקיני אני הולכת לעשות ספגטי. אז זהו, זה מה שאני הולכת להכין, אני הולכת לעשות רגע את ההכנות ואז אני אראה לכם כזה מה אני עושה, איך אני מרכיבה והכל. טוב, אז ככה, לרוטב עצמו, שעכשיו אני הולכת לשים בבלנדר, יש את ה... לא בוטנים, את הקשיו. שמתי פה, כל החלק הזה זה כוסברה, פה יש לי עוזר קטן שפותח פשוט כל מה שבא ליד. שמתי עגבניה אחת שלמה, שמתי שום ושמתי כמה עלים של בזיליקום ש... כן, נביא. שמתי כמה עלי בזיליקום שפשוט צומחים לי בגינה. אני הולכת להביא, אפשר לא לפרק לי בבקשה את כל הדברים? אני הולכת לשים מים בערך עד לחצי כזה, בוא נראה כמה, איפה אנחנו, הנה. משהו כמו איזה, כן, נשברה לי הציפורן by the way, אני צריכה לחדש. בערך עד 400 משהו כזה, ואז אני הולכת לשים את זה בבלנדר, וזה יהיה רוטב אלפרדו עצמו, יצא לי כזה די איטלקי. ואז אני הולכת... פשוט לתגן בצל ועגבניה ועוד שום, כי אנחנו אוהבים שום, ולחתוך כמה עגבניות שרי בפנים, ואז עם הספרליטיזטור, קיצר עם הדברצ'יק הזה שאתם כבר מכירים ואתם עוקבים אחרי הערוץ שלי, לעשות את הספגטי, גם את זה אני אראה לכם. יש לי 4 זוקיני כאלה, אז זה מה שאני הולכת לעשות, אבל לפני הכל... ואני הולכת לשים בבלנדר ולעשות את הרוטב עצמו. אז הנה הרוטב שלנו, כך הוא יצא, ועכשיו אנחנו הולכים לשים שמן זית על המחבת. נשים שמן זית. אגב, שכחתי להגיד לכם שכמובן גם הוספתי מלח לרוטב שלנו. לא אמרתי, אז כן, שמתי גם מלח. ואפשר גם להוסיף קצת פלפל לבן, אבל שכחתי לעשות את זה, אז לא עשיתי את זה, אבל נראה לי שזה עדיין קצת טעים. אבל אפשר להוסיף גם פלפל לבן, זה יהיה טעים. לא הרבה, לא יותר מדי, כי אחרת זה משתלט על הטעם. אז חתכתי את הזוקיני ככה לחצי, בגלל שזה ארוך מדי בשביל המכונה הזו. וזהו, אני פשוט מכניסה, ומתחילה לסובב, ואז יוצאים לי ספגטים יפים כאלה. אני אשים לכם לינק למטה לרכישה, אני מקווה שבגלל המצב זה נשלח. אני חושבת שאמור להישלח, אז אני אשים לכם לינק אם תרצו. טוב, אז שמתי בפנים את הבצל, שמתי את העגבניה החתוכה, הוספתי שרי וגם שום, ועכשיו אני מערבבת ואני נותנת לזה חריכה יפה,
אגב, זה לא שאני עובדת ממתכון, אני סתם זורמת עם מה שיש בבית ומוסיפה מרכיב אחד לשני, כאילו פשוט סתם. אבל בכל אופן אני אתן לזה עוד כמה רגעים ואז אני אוסיף לפה את הרוטב שלנו. עכשיו אני הולכת להוסיף את הרוטב, ואני חושבת שאני אוסיף רק חצי כי נשארו לי עוד כמה זוקיני, אז אני חושבת שאני אשאיר חצי למחר. אתם לא מבינים בכלל איזה ריח. ניתן בערבוב. הורדתי גם את האש, קודם היא הייתה גבוהה, עכשיו הורדתי אותה. ניתן לרוטב הזה להתחמם ואז נוסיף את הזוקיני שחתכנו. טוב, בסוף הוספתי את כל הרוטב כי אמרתי שאם אני אעשה גם מחר אז מקסימום אני אשתמש בשאריות, כי פשוט כבר הוספתי את הבצל ואת העגבניות ולא נראה לי שאני רוצה לעשות את זה מההתחלה. אז עכשיו, אחרי שהרבבתי וזה התחמם, אוי, מישהו פה רעב רעב. עכשיו אני מוסיפה את היתריות, יש פה היתריות משני זוקיני, ואני מערבבת את זה בפנים, וזהו, ממש עוד כמה דקות, איזה 5-7 דקות, זה כבר יהיה מוכן. הוא כבר מוכן, הוא כבר מחכה, הוא כבר רוצה לעלות על הכיסא שלו. אין סבלנות. זהו, רשמית, מוכן, מזומן. הופה, נשבר לאבא מגנטי. אוי אוי אוי. בכל מקום, זה פשוט לא אמיתי. פשוט לא אמיתי. נעמיקי בתיאבון יפה שלי. תבני, אל תדאגי, תבני. הנה יש לנו פה גם ללוי, חתכנו לו פה דק. ולאבוש ולנעמיקו שלו, את זה אני יודעת, בסדר, אני עכשיו אחתוך. טעים נעמי? יופי. היום רשמית סיימתי לראות יומני הערפד את כל 8 עונות, ואני חייבת להגיד לכם, כאילו אני לא אעשה לכם ספוילרים למקרה שלא ראיתם, אבל עכשיו אני רואה The Originals, שזה בעצם הסדרה ספינוף שלהם, ואני חייבת להגיד לכם, אני עכשיו בעונה השנייה, ואני אוהבת יותר את The Originals. זה כאילו סדרה יותר בוגרת, אני מרגישה שיומני הערפד זה יותר של בני נוער כזה, לא שזה משהו רע, כאילו, כמו שאמרתי לכם בוולוגים הקודמים, יומני הערפד זה המקסימום אימה שאני יכולה לראות, אני לא אוהבת סרטי אימה, אני לא צופה, וזה דווקא מה זה חמוד, כאילו זה יותר בוגר כזה, ויש עלילה מעניינת, וזה יותר מגניב בעיניי. זו דעתי. בכל אופן אני מקווה שנהנתם מהוולוג היום וזהו, תירשמו לערוץ, אל תשכחו להשאיר לייק ואני מחכה לכם למטה בתגובות כרגיל וזהו, אני אוהבת אתכם מאוד ואנחנו ניפגש בוולוג הבא. ביי!